אנחנו אוחזים בפרשיות השבוע שמדברות על אברהם ויצחק. עוד מעט כבר נשמע בנוגע ליעקב. פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, כבר מדברת על החתונה של יצחק ורבקה, שהתולדות שלהם היה יעקב ועשיו. מעשה אבות, סימן לבנים. כל הדברים שקרו לאבות העולם, לאמהות, זה לא רק בגדר סיפור דברים באלמה, אלא יש כאן הוראה ודרך לנו בתור בנים שצריכים להמשיך את מה שסללו לנו אבות העולם. מכל אחד מהאבות והאימהות יש הרבה מה ללמוד. אברהם אבינו היהודי שנעמד נגד כל העולם לפרסם את האמונה בבורא העולם. יצחק אבינו חופר בעירות, מגלה את המים החיים שיש בכל אדם ובכל נברא. יעקב אבינו מראה לנו איך בכל ההתמודדויות מול עשיו, מול לבן, במצרים, עומד באמונה בהשם ומעמיד משפחה שזה עם ישראל, שבטי כף, ראובן, שמעון וכולי. האימהות, כל אחת מהן, אנחנו לומדים מן הדבר מסוים עיקרי. שרה אימנו, הכנסת אורחים, יחד עם אברהם. שרה אימנו, איך שכל חייה היו שווים לטובה. הרי זו האישה היחידה שזכתה, שמספר שנותיה היו כתובים בתורה. כדברי חכמינו, כולם שווים לטובה. הייתה חזקה באמונה בהשם למרות כל מה שעבר עליה. רבקה כשושנה בין החוכים, באה מבית של לבן ופתואל, ובכל זאת יצא משם לא רק מחוזקת, אלא עד רבה, היא הייתה ראויה ליצחק שהיה עולה תמימה, ועליה נאמר בפסוק כשושנה בין החוכים. רחל, עיקרו של בית שוויתרה, סמל הוויתור, בשביל אחותה. ולאה, זאת היא האימא שבזכותה יש לנו את רוב שבטי ישראל, בלשון חכמינו שהיא הייתה מתאווה ורוצה לזכות להקים את עם ישראל, את השבטים הקדושים. ובכל אחד מהם יש הרבה מה שאפשר לדבר ולעיין בחייהם ובמעשיהם. נדבר היום על איזה נקודה מסוימת שבה האבות והאימהות שווים. למרות שיש הרבה הבדלים בין האבות בתוך עצמם, אברהם חסד, יצחק גבורה, יעקב תפארת, והאימהות כל אחת לפי מעלתה וצדקותה, אבל יש איזו נקודה מאחדת שמחברת את האבות והאימהות. כולם גרו תקופה ארוכה בבאר שבע. באר שבע לכאורה זה עיר רגילה, זה לא מארבעת ערי הקודש, ירושלים, חברון, פת וטבריה, זו עיר רגילה לכאורה. והנה שאנחנו מסתכלים בפרשיות שלמדנו עכשיו בשבועות האחרונים, אתמול, שבוע הבא בעזרת השם, אנחנו רואים שהאבות מוזכרים בשייכות לבאר שבע. חלק מהאבות מוזכרים גם בשייכות לחברון, אבל לא כולם. באר שבע זה מקום שכולם גרו שם. בואו נראה איפה זה בפסוקים. אברהם אבינו, וישא משם אברהם ארצה הנגב. ויתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם כל עולם. הבית של אברהם אבינו, הבית של הכנסת אורחים,
האכילה, השתייה, הלוויה, הלינה, כל החסד שאברהם ושרה עשו, איפה זה היה? בבאר שבע. מבאר שבע הוא יוצא להר המוריה, מקום המוצא באר שבע. הוא מגיע להר המוריה. הוא חוזר מהר המוריה, לאיפה הוא חוזר? וישב אברהם לנעריו, ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע, וישב אברהם בבאר שבע. חוזר לבאר שבע. אז הנה לנו בבירור שאברהם ושרה גרו תקופה ארוכה בבאר שבע. חכמינו עושים חשבון כמה שנים גרו בבאר שבע. מדובר על עשרות שנים. עשרות שנים שאברהם ושרה גרו בבאר שבע. בפרשתנו, שאברהם הולך ובא לספוד לשרה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, אומר רש"י, מאיפה הוא הגיע? מבאר שבע. שרה הייתה במקום אחר באותו זמן, אחרי העקידה, היא הייתה בחברון, היא יצאה לירושלים, על כל פנים הוא היה בחברון, בבאר שבע, סליחה. איפה הייתה הלידה של יצחק? הרמב"ן בפרשתנו אומר שלידת יצחק הייתה בבאר שבע. איפה היה החתונה של יצחק ורבקה? בבאר שבע. אז יצחק נולד בבאר שבע, התחתן בבאר שבע, והלך לעקידה מבאר שבע, וחזר מהעקידה לבאר שבע, חי בבאר שבע. נמשיך הלאה בנוגע ליעקב אבינו. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. כלומר שיעקב שנולד בבית של יצחק ורבקה, נולד בבאר שבע והלך לחרן. שמעיינים בפסוקים או במפרשים או במדרשים, הרבה מאורעות שהיו עם אבות העולם היו דווקא בבאר שבע. מה זכתה באר שבע? נו, באר שבע זה מקום חם. חם זה חסד. דרום זה חסד. אנשים שגרים בצפון יותר קר בצפון. חז"ל אומרים, הרוצה להחכים ידרים. כשאדם עומד עם פניו למזרח, הדרום יהיה לימינו והצפון יהיה לשמאלו. יהודי מעמיד את הפנים מול המזרח, מול ירושלים. צד ימין שלו זה הנגב, המקום החם. וישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה. אברהם היה איש חסד, איש חם, חום של קדושה. גם בארץ ישראל הוא גר בבאר שבע. כי באר שבע והחום שמה זה משתלשל מהחסד והחום של למעלה. אז באזור הדרום שמה זה מקום של חסדים, וחום חיובי. מבלי לפגוע באנשי הצפון, יש להם את המעלות שלהם, הייחודיות שלהם, אבל צפון זה גבורה. צפון זה גבורה. ועל צפון כתוב, מצפון תיפתח. יש דברים לא כל כך טובים שמתחילים מצפון לפעמים. ולכן כל הקורבנות שוחטים בעיקר בצפון, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני השם, להכניע את הגבורות שצריכים להמתיק בצפון. כי הצפון זה הצד של השמאל שעומדים עם הפנים למזרח, צד הקור, צד הגבורות, צריכים לומר סוד לאנשי הצפון, שממתיקים את הגבורות בצפון, זה יוצר יותר מתוק מהדרום, מהחסד שבדרום. חסד שבדרום הוא חסד טבעי, אבל בצפון שמצליחים להכניע ולהמתיק את הגבורות, אז יוצא מזה גבורות ממותקות, כצנון ודבש, שיכול להיות מרקחת לרפואה מאוד טובה, דווקא מהמתקת הגבורות. לכן מי שהשם זיקה בידו לגור בצפון, יש בכוחו להמתיק את הגבורות שיהיה גבורות ממותקות. והגאולה תתחיל מהצפון. כתוב בזוהר הקדוש של פרשת
ויירא, פרשה שקראנו אתמול, בפרשת ויירא יש בזוהר הרבה על הגאולה, בין הדברים שמסופר בזוהר פרשת ויירא, שבשנת 600 לאלף השישי התפתחו מעיינות החוכמה, ויש שפע אלוקי בעולם, וגם התפתחו החוכמות מלמטה, כלומר ההתפתחות של החוכמה והטכנולוגיה, ובאותו זמן יתחיל העולם להתכונן לאלף השביעי, ובדור האחרון גם התינוקות יידעו סודות התורה. הזוהר באמצע הציור שהוא מתאר את תהליך הגאולה, הוא אומר, התגלה מלכה משיחה בארה דגליל. מלך המשיח התגלה בארץ הגליל. בפשטות הכוונה לומר, כי הסנהדרין גלו ממקומם עד אזור הצפון, עד אזור הגליל, עד טבריה, ויש לנו קבלה שהם יחזרו בחזרה מטבריה למקדש. כלומר, הסנהדרין, 70 חכמי הסנהדרין, קודם ישבו בטבריה, כי זה המקום האחרון שישבו בסוף בית שני, ומשם יחזרו למקדש. אבל הלשון של הזוהר זה לא דווקא טבריה, הלשון של הזוהר התגלה מלכה משיחה בהר הדגלים. כשהרבי שלח את השלוחים למגדל העמק לפני 40 שנה, אז הרבי בירך אותם על זה שהם יצליחו בשליחות. הרבי אמר, אתם תבואו לאזור הזה, ואתם תגלו את המקום הזה, שיהיה מקום של קדושה. באמצעותו תגלו את כל החלק הצפוני והגליל. באמצעות זה את כל ארץ ישראל ואת כל העולם כולו. ואז הרבי ציטט את הזוהר של פרשת ויירא, התגלה מלכה משיחה בהר הדגלים. כלומר, שאלו שגרים בגליל, שזה מתחילת מגדל העמק, זה המפתח של הגליל. אז זה קשור עם האור של הגאולה. עד כאן, שאלו שגרים בצפון לא ישכחו את המעלה שלהם. אבל היום אנחנו נדבר על מעלת הדרום, על באר שבע, ומכיוון שאבות העולם לא חיו בצפון, אלא חיו בדרום, ובבאר שבע דווקא, חייבים להבין את הסוד של באר שבע. מה יש בבאר שבע שהאבות והאימהות חיו בבאר שבע עשרות שנים? התורה מציינת את זה. התורה לא אומרת, אברהם היה באזור הנגב והגיע. התורה מציינת, גרו בבאר שבע ויצאו מבאר שבע, חזרו לבאר שבע. זאת אומרת, יש פה עניין שלם. כדי להבין את זה, אנחנו צריכים להבין את יסוד השם באר שבע. על שם מה נקרא באר שבע, באר שבע. מה הסיבה? בפשטות, באר שבע נקרא באר שבע, על שם השבועה שנשבע אבימלך ואברהם שקרתו ברית. הם קרתו הרי ברית, והיה שם מזבח עם שבע כבשות, ועל שם זה קראו למקום באר שבע לכאורה בפשטות. מה שקראנו בפרשה אבימלך ואברהם קרתו ביניהם ברית, ואחר כך זה חוזר על עצמו עוד פעם עם יצחק באריכות בפרשת תולדות. ויהי ביום ההוא ויבואו עבדי יצחק ויגידו לו על אודות הבאר אשר חפרו, ויאמרו לו מצאנו מים, ויקרא אותה שבעה, על כן שם העיר באר שבע עד היום הזה. לא צריכים לחפש הסברים, מפורש בפרשת תולדות, שהסיבה שהבאר אחרי שהיה את הבארות הראשונים שציטנה ועסק שרבו עליה, והוא בונה מזבח, והתורה כבר מציינת לפני זה, ויעל משם באר שבע. השם באר שבע מובא בתורה כבר בפרשת ויירא, לפני זה בפרשת תולדות, אבל אחר כך התורה אומרת שהם סיפרו על הבאר שחפרו, קראו אותה שיבה, על כן שם העיר באר שבע עד היום הזה. אז המפרשים שואלים, הרי כבר לפני זה היה באר שבע, זה היה שם ארעי, שם קבוע, אבל התורה אומרת שבעקבות זה קראו למקום באר שבע. למדנו כבר כמה פעמים שכל דבר בגשמיות יש לו שורש בעולם הרוחני.
זה שהחלק הדרום והנגב קשור עם עניין החסד והרחמים והחום בקדושה, הבנו. זה קשור לכל הנגב. שלכן על אברהם אבינו כתוב, הישא אברהם הלוך ונסוע הנגבה. מצד מידתו של אברהם אבינו, הוא קשור עם הנגב באופן כללי. אנחנו רוצים להבין בפרטיות יותר מה הייחודיות ומה שורש העניין של באר שבע. מכיוון שהשם באר שבע כבר מובא אצל אברהם, שהוא קרא למקום באר שבע כי שם נשבעו שניהם, זה כתוב בפרשת ויירא שקראנו אתמול, שהיות והם נשבעו אחד לשני, אבימלך ואברהם, שלא יהיה ביניהם מתחים, אז אברהם כבר קרא למקום באר שבע, וזה שהתורה חוזרת ואומרת שעל שם הבאר, זה פעם שנייה שהתורה מציינת הסבר מדוע המקום נקרא באר שבע. כלומר שיש באר שבע שקשור עם אברהם אבינו, ויש באר שבע שקשור עם יצחק. אברהם קורא למקום באר שבע על שם עניין מסוים, ויצחק קורא למקום באר שבע, ויעקב מגיע לבאר שבע. והתורה מציינת כל פעם על כן קרא שם המקום באר שבע, כי לכל אחד היה את הכוונות הרוחניות שהוא הבין מה זה באר שבע למעלה, ולמה מציין ומסמל באר שבע למטה, וכל אחד לפי הכוונות שלו. מה ההבדל מבחינה רוחנית בין הבאר שבע של אברהם לבאר שבע של יצחק? מה הבחינה של אברהם אבינו? אמרנו חסד. דיברנו באחד השיעורים שאברהם הוא לא רק חסד, לאברהם הוא קו הימין. וקו הימין מתחיל מחוכמה. חוכמה, חסד ונצח, קו הימין. כלומר, השורש של אברהם אבינו לפני מידת החסד וחוכמה. וזה נרמז בשמו של אברהם אבינו, אברהם. כמו שדיברנו בשיעורים, אב רם. אב זה ספירת החוכמה. אמא זה ספירת הבינה. תחילת הכל מתחיל מחוכמה, ספירה הראשונה. כמו האבא שהכל מתחיל ברק המבריק, הניצוץ הראשוני. תחילת יצירת הוולד. אברהם אבינו היה איש משכיל עמוק בידיעת השם, שלכן הוא נקרא אב רם. בחינת החוכמה אצלו הייתה ברוממות נפלאה אצל אברהם אבינו. בלשון החסידות זה נקרא שכל הנעלם מכל רעיון. שכלים עמוקים ביותר. בסוגריים, אנחנו מבינים את מעלתו של אברהם, אדם שהידע שלו והעומק שלו וההשכלה שלו הייתה בשכל הנעלם מכל רעיון, יושב עם ערבים שמשתחווים לאבק רגליהם, מאכיל אותם, משקה אותם, משפיל את עצמו בענווה גמורה, ואנוכי אפר ואפר, כדי להנים להם את השהות במדבר, וכדי להשחיל להם שיקירו בבורא העולם. אפשר להבין איזה ענווה ואיזה השפלה כביכול, מצד המקום הרוחני בנפש שהוא היה, איך שהוא יורד למטה-מטה. עד כאן סוגריים להבין את המעלה. אם מדברים על אברהם אבינו, נראה שהוא רק איזה בית תמחוי, עסקן שיודע לחלק אוכל, להבדיל. אברהם אבינו היה חוכמה, נעלמת מכל הרעיות, איש משכיל נפלא. הוא חקר בתבונתו וניתץ את כל האלילים ואת כל הדעות הקדומות והכוזבות, כפי שהרמב״ם מעריך בזה, את הוויכוחים שהוא ניהל עם אותם גדולי עולם אז. אז אברהם, ספירת אברהם למעלה, מתחיל מספירת החוכמה. כשאברהם הוסיפו לו את ההי, אברהם, הוא קיבל תוספת כוח כדי לרדת למקום יותר נמוך. כי כל פעם שאדם צריך לרדת יותר למטה, הוא חייב לקבל תוספת כוח. ההי שהוסיפו לו היה תוספת כוח רוחני כדי שיוכל לרדת יותר למטה. ואז החוכמה של אברהם אבינו הגיעה לא רק ליחידי סגולה, זה הגיע הב המון גויים. הוא הצליח ללכד תחתיו לא רק גויים מיוחדים, בעלי שם, אלא התלכדו מסביבו אב המון גויים. המון גויים
והמון ניצוצות הקדושה התלכדו אצל אברהם, אחרי שהוסיפו לו את האות ה', שזה היה תוספת כוח לאברהם, שמידתו מידת החוכמה, מקבל משהו מעל החוכמה, ואז תוספת אור גורמת ללכד יותר ניצוצות. מה זה באר שבע של אברהם אבינו? אם אברהם הוא חוכמה בדרגה הגבוהה, באר שבע, באר זה מקום שמקבל, כלי קיבול, שמקבל את האור של אברהם, באר שבע. זה הדרגה של בינה. אמרנו אברהם זה חוכמה, באר שבע זה בינה. כי אברהם ושרה היו בעצם חוכמה ובינה. כי בכלל, בכל חתן וכלה, החתן צריך להיות נקודת החוכמה, והכלה צריכה להיות הבינה. בדרך הטבע השם עשה שלחתן יש הרבה רעיונות, אבל כולם מבחינת החוכמה, המצאות, הברקות, אבל להלביש את זה עם אור וגידים ועצמות, להפוך את זה למציאות כדרוש, אז זה צריכים את האימא שהיא הבינה. לכן על נשים כתוב, בינה יתרה ניתנה בנשים. כי כוח הבינה לפרק את הדבר, להביא אותו לפרטים, לרדת לפרטי פרטים, ולבנות אותו כצורה מושלמת, זה הכוח של בינה. אם כן, באר שבע זה המקום שמקבל מהדרגתו של אברהם. זו בחינת הבינה. מה זה קשור למספר שבע? באר. באר שמקבלת מבחינת החוכמה. מה נכנס כאן שבע? חוכמה ובינה, בעיקר בינה, ממנה נולדים המידות. אדם לא יכול להוליד רגשות בריאות, חזקות, איתנות, אם הוא לא מתבונן. אם הוא לא עובר את התהליך של בינה, לא ייוולד מזה תולדות. כמו שבגשמיות חייב שיהיה חתן וכלה, אבא ואמא, ורק אז יכול להיות תולדות. על דרך זה במובן הרוחני, שזורקים רעיונות מחוכמה, לא יצא מזה ילדים בר קיימא. כדי שיהיה בר קיימא צריך את החתן והכלה, אבא ואמא. אבל הלידה באה בעיקר בזכות הבינה, באר שבע. זה המקור שמזה באים כל השבע מידות. מכיוון שכל אחד מאיתנו התפקיד שלו וידעת היום במוח והשבות האלה לבביך, חייב שיהיה אצל אדם את הבאר שבע. הוא חייב להיות קשור עם אברהם ושרה, עם אברהם שבחינתו חוכמה ושרה שעניינה בינה שהיא הבאר, ומהם יוצא השבע מידות. עד כאן אברהם ושרה שיצחק נולד בבאר שבע, לפי פשטות הדברים, עקידת יצחק יצאו מבאר שבע וחזרו לבאר שבע. יעקב, שעליו נאמר וייצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, יעקב יוצא מהבאר שבע של אבותיו אברהם ויצחק ומגיע לחרן, יורד לספירת המלכות. עד כאן הבאר שבע של אברהם ושרה שהם חוכמה ובינה. מהו הבאר שבע של יצחק? יצחק כבר אחריהם, הוא כבר נמצא בספירת המלכות, הוא כבר עבר את התהליך של חוכמה ובינה, כי אבא שלו, אבא והאימא, זה היה חוכמה ובינה, והבחינה של יצחק בספירות זה בינה, וזה הוא לקח בעיקר, הוא הילד של אברהם ושרה, הוא לוקח מהאימא את השלימות של בינה, והוא ממשיך את זה יותר למטה, הוא מוריד את זה כבר ממש לחרן. ולכן שיעקב יוצא מהבאר שבע של יצחק, הוא כבר ממשיך את זה למטה מטה לחרן. יש פה עניין עמוק על פי חסידות וקבלה, אבל לא נתמקד בזה בעריכות, רק נגיד במשפט.
הרי בסדר העולמות יש 10 ספירות בעולם האצילות, ואחר כך יש בריאה, יצירה, עשייה, שבכל עולם יש 10 ספירות. אבל המעבר החד בין קדושה ואלוקות לנבראים נפרדים, זה בין מלכות האצילות שיורדת לבריאה, יצירה, עשייה. שם זה המעבר. אברהם ושרה, עיקר עניינם זה שיוולדו מידות בעולם האצילות. יצחק עדיין גם נמצא בעולם האצילות. יעקב, הוא כבר מקבל מהם את הכוחות לרדת לחרן, כלומר לבריאה, יצירה, עשייה, ולהביא את מה שהוא קיבל מאברהם ויצחק, ולהוריד את זה כבר לחרן ממש לעולם. בואו נתרגם את זה בעבודת השם, שנבין על מה מדובר. יש לו כל אחד נשמה, בנשמה יש כוחות, יש לאדם שכל. דבר ראשון, צריכים להוריד את אור הנשמה לשכל. לקחת נקודת האמת שתבוא במודעות של חוכמה ובינה, שזה בא על ידי שאדם לומד תורה, לומד פנימיות התורה, חושב בזה, מתבונן בזה, מביא את האור של הנשמה במוחו. שנהורה דנשמת היעיר בו, זה על ידי לימוד, על ידי קיום המצוות, אבל לימוד מביא את זה לשכל, לחוכמה והבינה. אבל זה עדיין לא מספיק. הרי יכול להיות שאדם מאיר אצלו עניין במוח, אבל זה לא מגיע לעיקר האדם, שעיקר האדם זה הלב. הלב זה הרגשות של האדם, מה הוא מרגיש, למה הוא נמשך. ואז האדם צריך להגיע מהבאר של החוכמה והבינה, לאחר שהוא המשיך את האור האלוקי בבאר, בבינה, להוריד את זה לשבע, להוריד את זה למידות שלו. כי עיקר האדם זה המידות, האישיות של האדם זה לא הידע שלו ולא התובנות שלו, על האישיות של האדם זה למה הוא נמשך ברגשות שלו, שזה השבע המידות שלו, זה הבאר שבע שלו. אבל זה עדיין לא מספיק, כי המבחן המעשי של האדם זה בלבושים שלו, מחשבה, דיבור ומעשה, שאז הוא כבר יוצא מהמידות איך שזה אצלו, ויורד לחרן, מסתובב בעולם, מסתובב עם הדיבורים והמעשים, פוגש אנשים, הוא כבר יורד למקום שהוא נפרד, הוא לא בבית שלו כרגע הוגה באיזה עניין עיוני, וחושב על זה ואומר, או, אני מרגיש שיש לי התפעלות במוח מהרעיון האלוקי, או שאפילו התחממתי בלב, אז הבאר שבע שלי בסדר, גם החוכמה וגם הבינה, גם בחינת אברהם אצלי בסדר, וגם בחינת יצחק בינה בסדר, ואפילו המידות שלי דורמים ומאיר בהם האור האלוקי. אבל אתה הרי לא יכול להיות רק בתוך עצמך ובתוך ביתך או בתוך בית הכנסת. אתה חייב הרי לצאת החוצה לחרן, שזה העולם, שנקרא חרון אף של מקום, בעולם. ושם בעולם לעשות את השליחות, זה כבר השלב של יצחק. זאת אומרת, אברהם ושרה זה בעיקר במוחין. באר שבע שאברהם מוריד את זה למידות, זה נותן לנו כוח שבאמצעות הבינה ויחד עם היצחק זה יורד למידות. ואז נעשה צחוק ותענוג, שזה לא נשאר רק במידות, איך שזה בנפש האלוקית, איך שהמידות חלק מהמוחין, אלא שזה יורד כבר יותר ללב ולרגשות. אבל יעקב שמידתו מידת האמת, תפקידו לקחת מה שהוא קיבל מאברהם ושרה, מה שהוא קיבל מיצחק ורבקה, את הבאר שבע, את המידות שהם מלאים כבר ומוארים, להוריד את זה לחרן. וזה נקודת האמת. כלומר, יכול להיות אדם שבנשמה הוא נשמה גבוהה, יכול להיות אדם שגם בתובנות הוא בסדר, אבל עדיין במידות לא כמו שצריך. צריך שהנשמה תאיר במוחין, המוחין יאירו במידות שמספרם שבע, ומה שמאיר במוחין ובמידות יאיר בחוץ בחרן. בתוך חרן עצמו יש גם כל מיני שלבים. יש שלב שאדם נמצא בחרן, הוא כרגע אומר פסוק תורה, לומד תורה, מקיים מצווה. עיקר העבודה ועיקר המבחן של האדם, שכל אחד מאיתנו יודע שזה המקום הכי מורכב והכי מאתגר, זה באותם דברים שהם שטח של הנפש הבאמית.
שטח של הנפש הטבעית. כלומר, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, אדם הולך ברחוב לעסקיו שמנייני הרשות. שם שיהיה ניכר שהוא מתכוון לשם שמיים, שם שיהיה ניכר בכל דרכיך דאהו, זה לא פשוט. אם אני נמצא במגרש של הנשמה, או שאני נמצא במגרש של השכל, עדיין בתוך בית המדרש, אני נמצא במגרש של המידות, מתי שאני באיזו התעוררות של התוועדות או תפילה, זה עדיין במגרש שלי, כלומר במגרש של הנפש האלוקית. שם זה המקום באמת להתחמם. אבל אחר כך רוב זמננו בפועל זה לצאת מבאר שבע והלכת לחרן. ושם להשאיר את המסעדה מסעדה, ובמסעדה לזכור על הקדוש ברוך הוא. לברך, לחשוב, לומר דבר תורה, לשבת כמתים ליהודי, חסיד וכו' וכו'. לא לסגור את המסעדה ולא לברוח מהמסעדה, ולא להפוך את המסעדה לבית המדרש. כי מסעדה זה מסעדה. וביזנס זה ביזנס. אבל בביזנס, להחדיר את הקדושה, שזה יהיה ביזנס לפני זה, ביזנס אחרי זה, וגם בשעת מעשה ביזנס, הולך, אל תתגור את זה עכשיו. כן, כן, זה פה, אתה נמצא ממש ברשות הרבים בעניין פרטי שלך. לא דבר אסור, דבר שהוא מותר על פי תורה. אבל השטח הזה הוא השטח הכי מורכב והכי מאתגר, זה עיקר העבודה. חסידות מבואר שהעבודה בקליפת נוגה זה עיקר עבודת האדם בחייו בעולם הזה. ג' קליפות לטמאות, תשאל יהודי עם מודעות, אם שיש לו עירת שמיים, חשק לך לאכול מאכל אסור? לא מתחשק לי. חשק לך לעשות איזה עבירה שכתוב בתורה שאסור לעשות? לא כתוב שאסור. מופרך אצלי. יעלה על הדעת, אדם יגיד, אני רוצה מאוד לאכול ביום כיפור. אני רוצה לאכול ביום כיפור. מופרך, הוא לא אוכל ביום כיפור. רוצה לאכול טריפות? לא, אני לא צריך את זה. אז החלק הזה אצל אדם שמודע ויודע, הוא אומר, זה אסור? זה תחת ג' קליפות הטמאות? מיד לכתחילה הוא בונה לעצמו שזה לא שלו, וגמרנו, הוא לא מתחשק לו דברים שהם לא שלו, זה ממש איסור מוחלט. חמור ומוחלט, זה מחוץ לתחום, אין מה לדבר בכלל. צד הקדושה, תפילין להניח? בטח, למה לא? לבוא לבית הכנסת לעשות בר מצווה לבן שלי, בוודאי. אתה בא באופן רציני, מה השאלה? תפילין זה דבר שלא עושים מזה צחוק. אני בא ביום הבר מצווה, אנחנו נניח איתו תפילין כראוי, כדרוש. באותם רגעים שאדם נמצא בתחום של מצווה, לאדם נורמלי, לא יעלה על דעתו לעשות ליצנות או דברים שלא מתאימים. כי הוא נמצא כרגע בתחום הקדושה. אז זה בית כנסת, באתי עם הבן, עולה לתורה עכשיו, ספר תורה קדוש. הוא נמצא כרגע ברגעים קדושים. וגם כל אחד מאיתנו, באותם רגעים שנמצאים בדברים שהם לכתחיל המצווה, איפה השטח האפור שבו עיקר עבודת השם? קליפת נוגה. דברים שהם מותרים על פי תורה, אין בעיה בהם על פי תורה. שאלה אם אני נמצא במקום נכון, שלי יש את הכוחות לברר את זה. זה יכול להיות דבר מאכל, זה יכול להיות התעסקות בדבר מסוים, דברי הרשות, זה יכול להיות אלף ואחד דברים שהם תופסים את רוב זמנו של האדם בעולם. זה קליפת נוגה. דברים נוטרליים, מותרים. אבל פה לעשות את החשבון על פי באר שבע, על פי אור הנשמה שנמצא בבאר, כלומר אור אינסוף שנמצא בחוכמה ובינה, שיהיה לי מספיק תובנות להבין האם במידות, ברגשות, בלב, שנמשך לדברים באופן טבעי, כשכך השם ברא אותי, שהדברים הטבעים אני נמשך עליהם, האם לעשות אותם, איך לעשות אותם ומתי לעשות אותם, זה העבודה של קליפת נוגה. ולזה נקרא בשם מקום שהוא עולם, הוא אסתר. כשיעקב מגיע שם לחרן, מה הוא עושה? הוא לוקח מאבני המקום ויעשה מרשותיו. אבני המקום, כלומר, הוא לוקח דברים שהם דוממים, הם לא אסורים, הוא לא לוקח דברים אסורים,
דברים שהם דוממים, שאנחנו מסתכלים על השולחן ועל הדברים המונחים על השולחן, אתה לא רואה במשהו חי שצועק, אני מתפלל להשם, אני מכיר בהשם, זה דבר שהוא דומם, ההתנהגות שלו, ואני צריך לקחת אותו ולגלות שהוא באמת יכול להיות אבן מצבה לבית אלוקים, כפי שעשה יעקב אבינו. ובמובן הזה כל ענייני העולם הם דוממים. למה הם דוממים? כי הם לא מספרים תהילת השם. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. מי שמספר במעשים שלו, בדיבורים, במחשבות, שיש אלוקים, אז הוא נמצא באוהל של אברהם אבינו, או בבאר של יצחק שנובע מים חיים, או בבאר של יעקב. אבל כשאדם מגיע לעולם הזה, הוא פוגש רוב ענייני העולם הזה, זה אבנים דוממים. לצערנו לפעמים אתה פוגש גם בן אדם שההתנהגות שלו כאבן דומם, שההתנהגות שלו לא מספר את תהילות השם, לא מספר על ההשגחה הפרטית, על האמונה בהשם, על ברכת השם, ולפעמים יכול להיות מקרים שזה אבנים שנמצאים במקום אחר לחלוטין. אבל לפני זה, כל הדברים שבעולם מצד עצמם הם כדוממים, הם לא מספרים מה העניין שלהם. כשיהודי לוקח ואומר ברכה, הוא הופך אותו מדומם שהוא יספר שהוא נברא בשביל לשרת את המטרה העליונה. מי יכול לעזור לכל הדברים בעולם שהם דוממים, שותקים, או מדברים לא לעניין, שזה עוד יותר גרוע? להפוך אותם מדומם, שישארו דוממים, אני לא יכול לקחת את המין מאכל שיתפלל להשם. תמיד יישאר מין מאכל. אבל אני יכול לעשות איתו תרומות ומעשרות ולברך. שאז האבן הזאת היא הדוממת נהפכת להיות מצבה לבית אלוקים. זה התפקיד שלי. זה העבודה של יהודי בעולם. זה השליחות של עם ישראל. אבל יש סדר. אתה לא יכול להגיע לאבני המקום אם אתה לא נמצא בבאר ובשבע בתוך עצמך. אתה חייב אתה שממך יהיה מים חיים שנובעים. ואם יעלה על דעתך שאתה לא יכול, תזכור אברהם אבינו, הלך לעקדת יצחק מבאר שבע, מחברון ובאר שבע, הוא חזר משם. יש באר מים חיים שיש בנשמה. המים החיים שבנשמה, שנובע אצל כל אחד מאיתנו. תחפור ותמצא, תראה איך שיצחק חפר. יסתמו את זה, הוא לא התייאש. חפר פעם שנייה. עד שהוא חפר והרחיב השם לנו, פעם הרביעית מצאנו מים. בכוח המים האלו, אתה תגיע למידות אצלך, שהמידות שלך בתוכך יהיו מבוררות ומזוכחות, אתה תחיה בבאר שבע, שלא יהיה פיצול בין המוחין למידות, בין הבאר של החוכמה והבינה לשבע של המידות, על כן קרא שמה באר שבע, המבחן של המוחין, זה בבאר שבע במידות שלך, מוח שליט על הלב, אם אין את המוח שליט על הלב, אתה נשארת בבאר או בחוכמה, אבל לא הגיע לבאר שבע, אין באר בלי שבע. אם זה באר בלי שבע, חסר בעיקר העניין. הבאר של המעיין שנובע מהמוחין, מהנשמה, צריכים להיות בשבע. ואחר כך, שכבר המידות שלך מבוררות ומזוכחות, לפי המוחין שהבנת, תמשיך את זה הלאה לחרן, תמצא את המקומות שיש חרון אף, שיש שם דברים שלא ברורים, או שהם דוממים לחלוטין, ותגיע לשם עם האור שקיבלת במוחין ובמידות מאברהם ויצחק ויעקב, ותגלה את זה גם באבני המקום, שגם שם יהפוך להיות בית אלוקים. אז העניין של באר שבע בעצם זה מקום רוחני מאוד. בשורש העניין של באר שבע זה מסמל את הכוחות הנשמתיים שיש לנשמה בספירות של למעלה, בספירות של עולם האצילות. היא מקבלת כוחות מבאר שבע. לפי זה נבין דבר נפלא. זה אתה באנו מחודש תשרי. איך חודש תשרי נקרא בתורה? בחודש השביעי. בחודש השביעי באחד לחודש תעבירו שופר. בחודש השביעי ביובל תוקים בשופר. בחודש השביעי תיקחו לולה ואתרוג. חודש השביעי מוזבע בכל טוב. גיטות בתוכו, כיפור בתוכו, סוכה, לולה, שמחת תורה. חודש מלא כל טוב. מה זה קשור לחודש השביעי? כי חודש השביעי הוא בזמן בחינת באר שבע. כמו שיש בעולמות העליונים באר שבע, ככה יש במקום העיר באר שבע,
וככה יש גם בזמן מקום שנקרא באר שבע. הבאר שבע לכל השנה זה החודש השביעי שהוא מוזבא בכל טוב. שם יש את המוחים, את השמחה, את המידות טובות, את הנתינת צדקה בחגים, להוסיף בצדקה בעשרת ימי תשובה. העניין של לעניים, צורכי החג, העניין של הלימוד והבנה והשגה בעשרת ימי תשובה שיהודים מרבים בתפילה ובתחנונים, שופר עניינו בינה, הבנה והשגה. אם נתבונן במועדים של תשרי, אנחנו נראה שכל המועדים מלאים עם כל הספירות וגם המצוות באים להקיף את כל האדם שילמד, שיתפלל, שיתבונן, שיעשה מצוות, שישמח וישמח, ויקח את הסוכה ויכניס את עם ישראל. הוא מסביע את עצמו, הוא נמצא בבאר שבע רוחני. המטרה אחר כך לצאת לחשוון, לצאת מבאר שבע בכוח אבות העולם, ולכן כתוב במדרש, בחודש השביעי באחד לחודש, אחד זה אברהם, אחד זה יצחק, אחד זה יעקב. המדרש מביא פסוקים שכל אחד מהם גילה את אחדות השם בבאר שבע שלו, במקום שלו. אבל מזה הוא נתן לנו כוח לכל השנה כולה. לכן חסידים נוסעים לצדיק בחודש השביעי, הוא חודש שהוא מושבע בכל טוב. רבי היה אומר, חוזרים מחודש השביעי שהוא מושבע בכל טוב. ואנחנו זוכרים את דברי המדרש שכל השביעין חביבין. למה כל השביעין חביבין? כי משה רבינו היה שביעי לאברהם, האבות חיו במקום של שביעי, כלומר, החביבות הוא שהמוחים יורדים למידות, והמידות נעשים מושלמות ומתוקנות, זה השביעי. עד המלכות, עד החלק הכי נמוך אצלי, עד החלק של הדיבור, והחלק המעשי, נהיה פה חביבות שלמה, זה לא נשאר רק במוחים, זה ירד עד הספירה האחרונה, שלוש הספירות הראשונות, חבד, לא נמצאים במניין של המידות, כי הם מוכין, זה הבאר, אבל באר מגיע עד לשבע, עד המלכות, עד המקום הנמוך, שזה הדיבור והחלק המעשי של האדם. כל השביעין חביבין, זה מאוד חביב, שאור הנשמה מאיר במוכין ובמידות, ומגיע עד המלכות, ואז זה עוד יוצא החוצה, עולה על גדותיו, לחודש חשבן, שהוא מר לכאורה, אבל שם באבני המקום, בחודש הדומם של חשבן, מאיר השפע של חודש השביעי שהוא באר שבע. וזה נבין עוד דבר נפלא. לפני שהנשמה יורדת לעולם הזה, משביעים אותו תהי צדיק. מה זה משביעים? זה אפשר לומר, נותנים לקוחות, מספקים לקוחות, אומרים לה, מדברים איתה, מצווים עליה. מה זה משביעין אותו תהי צדיק ואל תהי רשע? מביאים אותו לבאר שבע למעלה. מביאים אותו לשם כי שם הוא נמצא. הרי כל הנשמות מגיעים מחוכמה דאצילות. אבל אחר כך משביעים אותו בכוחות. במקום של באר שבע, עם כוחות עצומים משביעים אותו וגם משביעים אותו. כשאברהם חזר מבאר שבע לבאר שבע, בי נשבעתי נאום השם. השם נשבע לו ואמר, אתה חוזר לבאר שבע, עברת את כל הניסיונות. השבועה שאני נשבע תעמוד לך ולזרעך עד עולם. השבועה, אבות העולם גרמו בעבודתם שהקדוש ברוך הוא נשבע באר שבע מלשון שבועה, שבין כך ובין כך בניי הם להחליפם מאומה אחרת אי אפשר. הקדוש ברוך הוא נשבע ומצביע כוחות את כל אחד מאיתנו. זה משביעים אותו תהי צדיק ואל תהי רשע. אם לא היינו מקבלים כוחות בבאר שבע שלמעלה, אז איך האדם אחר כך יכול להגיע לעולם ולעשות את העבודה שלו במציאות העולם? ולכן המושג של באר שבע הוא מושג רוחני מאוד. אנחנו צריכים עוד להסביר קצת יותר על העניין של הבאר שבע. יש עוד כמה דרגות בבאר שבע, מה המשמעות של השבועה ואיך השבועה בדיוק עובדת, שמצליחה לעזור לנשמה כאן למטה. כפי שהמדרש אומר, חודש השביעי הוא החודש שבו נשבע הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. חודש השביעי, החודש שהשם נשבע לאברהם אבינו. זה לא סתם חודש. יש פה שבועה, יש פה סובה שמשביעים את הנשמה. והשבועה הזאת עליה אדמו"ר הזקן מתחיל את כל ספר התניא. הוא אומר שבשבועה הזאת יש תהי צדיק ואל תהי רשע. זאת אומרת, לפחות אל תהי רשע, פחות תשמור על המידות שלך בגלוי, שהמעשים שלך יהיו כמו שצריך.
וזה בעצם הבת קול שמעוררת אותנו מפעם לפעם, זה התעוררות מבאר שבע. אם אדם פתאום מתעורר בבוקר עם התעוררות, זו אותה התעוררות שמגיעה מהבאר שבע של הנשמה. כי כל נשמה באה מהבאר שבע העליון. הפסוק אומר בישעיהו, כי לי תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. כמו שהשם נשבע לנו, שאולי יחליף אותנו, וכמו שהקדוש ברוך הוא משביע את הנשמה בכוחות, גם אנחנו מצידנו נשבעים שאנחנו נשתמש בכל הכוחות שלנו, בברך, בלשון, במילים, בספירת המלכות של כל אדם, להחזיק באותו שבועה שקיבלנו מאברהם אבינו בחודש השביעי, השבועה הפרטית שכל נשמה קיבלה. אז זה חז"ל אומרים, שבע ביום היללתיך. שבע ביום היללתיך זה פסוק. חז"ל אומרים, מכאן לומדים שאדם אומר בכל יום ברכות קריאת שמע, יש סך הכל שבע ברכות. תפילת שחרית יש שתיים לפניה ואחת לאחריה, יוצר אור ואהבת עולם. בערב יש שתיים לפניה ושתיים לאחריה, על זה שכתוב בתהילים קי"ט, שבע ביום היללתיך. זאת אומרת, בשעת התפילה שאדם מתפלל וקורא קריאת שמע, הוא מקבל את הכוחות מכל השבע מדרגות שישנם למעלה בספירות. גם המצוות שאדם מקיים בכל יום, תפילין בראש ובזרוע שתיים, ארבע ציציות ומזוזה, זה שבע מצוות שמקיפות את האדם. כלומר, יש פה מספר שבע או מספר סגולי, שיהודי מתחבר לבאר שבע ועושה את הבאר שבע בכל יום, במצוות שאמרנו לעיל, הוא נשבע לקדוש ברוך הוא, ואז נעשה השבועה של בי נשבעתי, ותשבע כל לשון, מתחבר השבועה לשבועה. אז אם כן, זה שאבות העולם גרו בבאר שבע, וזה שספר התניא מתחיל במילים, משביעים אותו תהי צדיק, זה לא עניין שולי חס ושלום, אלא זה עניין מדויק ותכלית, כי באר שבע זה המקום הרוחני של הנשמה, שמשם היא מקבלת את הכוחות. נשאר לנו עדיין קצת לבאר, ואולי נדבר על זה בשיעור הבא, מה בדיוק השבועה בעולם. בעולם עצמו יש תורה ומצוות, יש בעולם בירור הגוף ונפש הטבעית, יש בעולם התעסקות עם הזולת, הרי יש שהמוחים שלי יהיו כמו שצריך, שהלב שלי, מה עיקר העבודה, מה עיקר החידוש, זה הרי כמה פנים להבין את העניין. בעיקר אני צריך ללמוד, להתפלל, להתעסק עם יהודי שני, לברר את המידות שלי, וזה צדדים לכאן ולכאן, שתמונים בכוח שקיבלנו מבאר שבע. אבל כל פנים הבנו שהמושג באר שבע, זה לא רק שהנגב יש חום של קדושה, שהנשמה קיבלה מלמעלה. זה מקום מיוחד של המידות העליונות. בעצם לפי זה יוצא שכל התניא שמדובר על מוח שליט על הלב, ואיפה הכוח למוח שליט על הלב? מבאר שבע. אם אין באר שבע למעלה, אז לא יכול להיות מוח שליט על הלב. המוח יישאר בבאר, והלב יישאר במידות של נפש הבעמית. אבל כדי שיהיה את העבודה העיקרית, שזה בעצם כל עבודת האדם, במילים מוח שליט על הלב תלוי הכל. כל רגע שהאדם מצליח לשלוט ולעשות מה שהמוח אומר, מה שהנשמה נמצאת בתוך המוחין, אז המילה באר שבע זה כביכול מוח שליט על הלב בסגנון אחר. ואת זה הוא מקבל מאבות העולם שהם מקבלים את זה מהבי נשבעתי, את הכוח שיהיה מוח שליט על הלב. יעזור השם, ובעזרת השם ניקח את כל הכוחות מבאר שבע, זה אברהם, זה יצחק ויעקב, ואת השבועה ואת הסובה שקיבלנו, נגלה בכל מקום בעולם שכל פינה תהפוך להיות בית אלוקים. הייתה אש של באר שבע, באר של באר שבע, ויצא מבאר שבע. כל אבות העולם קשורים לסוד הזה של באר שבע.